ברוכים הבאים לפודקאסט שלנו, פודקאסט בו אני, רחלי זילבר פרושרייבר, עורכת דין שמתמחה בדיני אופנה, מראיינת את אבא שלי, פרופסור בן ציון זילבר פרב, אחד מבכירי הכלכלנים בישראל ולשעבר מנכ"ל משרד האוצר, על כל מיני עניינים כלכליים טיפה מסובכים שנסביר בגובה העיניים. היי אבא. שלום רחלי. היום אנחנו נעסוק בנושא שקרוב מאוד לליבי, ועולה לא מעט לכותרות. יש כל מיני כתבות, בעיקר בעיתונים כלכליים, אבל גם כל מיני פוסטים של כל מיני משפיענים, על איך יותר כדאי להשקיע בפריטי אופנה מסוימים, מאשר במניות או בזהב. תיק בירקין, אתה מכיר? מה שאני יודע על תיק בירקין זה שזה תיק יוקרתי מאוד, שעולה כמה עשרות אלפי דולרים, ושאני לא קניתי. לא, גם אני לא. נכון. אז תיק בירקין זה אחד הפריטים הכי איקוניים בעולם האופנה בכלל, אבל של מותג האופנה הרמס, בית אופנה צרפתי. הוא התחיל את דרכו באלפים בודדים של יורו, ומשם טיפס לסכומים מרקיעי שחקים. שבר C ב-2015 עם תיק שנמכר ב-225,000 יורו. והתיק הזה בעצם כל שנה עולה יותר ויותר, ובצורה מאוד מאוד יציבה. למשל, מ-1984, שאז התיק הושק לראשונה, הוא עלה בממוצע 14.2% לשנה. לעומת מדד S&P שעלה 11.66%, וזהב שעלה כמעט 2%. וגם S&P זז ככה, זהב גם יש לו עליות וירידות, תיק בירקין עולה. אז הרשת מאוד גואשת ומעודדת בעצם אנשים לקנות תיקי בירקין, מי צריך מניות, יותר כיף. זה נשמע לך שאולי יש שם צריך טיפה יותר מחקר. תראי, התשובה שאני יכול לתת לך היא כפולה. אחת, סיפרת לעבר ואמר דברים נכונים, המספרים מדברים בעד עצמם, אבל אף אחד לא מבטיח לי שזה יימשך בעתיד. כן? אבל הנקודה השנייה היותר חשובה, זה שכשאדם משקיע, אחד הדברים החשובים שהוא צריך לקחת בחשבון, זה מה שאנחנו אומרים נזילות. כלומר, מה אתה עושה כשאתה צריך פתאום את הכסף? האם אתה מחזיק נכס שמהיום למחר אתה יכול למכור אותו ולקבל כסף, או שכדי להשיג את הכסף לוקח הרבה זמן. למשל, תיק בירקין. אני השקעתי בתיק בירקין במקום להשקיע בבורסה. בבורסה, אם אני מחר צריך את הכסף, אני מרים טלפון לברוקר שלי, לבנק, או מי שעושה את המסחר, ואומר לו, אנא תמכור לי את המניות האלו והאלו, יום אחרי זה הכסף אצלי בחשבון. עכשיו יש לי תיק בירקין. איך אני מממש אותו? איך אני מקבל את אותם עשרות אלפי דולרים? אני צריך לפרסם, לא יודע בדיוק, את בקיאה בזה יותר ממני, בדיוק מהם הערוצים שדרכם אני יכול למכור. לתת אותו קודם לבחינה שהוא בכלל מקורי ואותנטי. יבדקו את זה ויפרסמו את זה, ועד שאני אראה את הכסף יכול להיות שהעסקה שאותה רציתי לעשות עם הכסף הלכה לאיבוד. אז האלמנט, כמו שאמרתי, א', מי מבטיח לי שזה יימשך, וב', זה לא השקעה נזילה, זה ברור. אז לחוץ מנזילות יש לזה גם עוד אלמנט שאולי צריך לקחת אותו בחשבון, וזה גם בלאי. כשאני קונה מניה, אין לי שום בלאי של המניה. זה כלום, זה נייר. כשאני קונה תיק, בדרך כלל אני מצדיקה את זה שאני רוצה לקנות אותו לא כהשקעה. אנשים לא באמת מחזיקים תיקי בירקין בשביל למכור יום אחר כך. כמובן הם משקיעים את הכסף שלהם בבורסה או בנדלן. אבל אני הולכת איתו, והוא גם מתבלה. אני מבין מעט מאוד באופנה. זה שהוא מתבלה עושה אותו עוד יותר יקר. יש כאלה דברים, זה באמת נכון. אבל יש בו בלאי, וגם כשאני מוכרת אותו, בעצם אני מפסיקה להשתמש בו. אז נלקח ממני גם איזשהו משהו. בהחלט. אז חוץ מבלאי, וחוץ מנזילות, וזה שהפסדתי בעצם מוצר שהיה לי תיק ועכשיו אין לי, כל הדיבורים האלה על השקעה בזהב
זה משהו שנראה לי, כאילו, אנחנו מדמיינים שאנחנו באמת קונים איזשהו מטיל זהב, אבל מה זה הדבר הזה? מה זה השקעה בזהב? למה זה השקעה בזהב ולא ביהלומים? איפה מאוחסן הזהב הזה? מה זה כל הסיפור של השקעות בזהב? א', השקעה בזהב יכולה ללבוש מספר צורות. א', יכולה ללבוש את הצורה הפיזית, כמו שאמרת. אני קונה מטיל זהב. איפה? אפשר. איפה אני קונה את זה? אתה יכול היום לקנות מטילי זהב, דרך סוחרי זהב. יש אנשים שסוחרים. כמו שיש לי ברוקר לבורסה, יש סוחרי זהב. יש גם סוחרי זהב. אבל יש דברים אחרים שאת יכולה פשוט לקנות מוצרים פיננסיים, או נגיד את זה בלשון פשוטה, את יכולה להיכנס ולהגיד, אני רוצה להשקיע בזהב, אני רוצה לקנות קרן שצמודה למחיר הזהב. את לא קונה את הזהב פיזית, אבל את קונה קרן שהיא דואגת כבר לקנות את הזהב, או שכן או שלא, והיא מבטיחה לך שמחיר הזהב עולה, הערך של היחידה שקנית בקרן יעלה כמו שעלה מחיר הזהב. כלומר, במקום לקנות מטילי זהב ולאחסן אותם אצלי או איפה שזה נכון. לא יהיה, אני קונה נייר, שהנייר הזה אומר, זה כאילו קנית זהב. נכון. ואיך שהזהב מתנהג, הנייר מתנהג. נכון. זה שמחר לך הוא דואג כבר להתכסות, כי כמו שאמרתי, אם זה קרן, את יכולה מחר להרים לו טלפון ולהגיד לו, תשמע, היום אני רוצה למכור את אותה יחידה שקניתי אצלך לזהב, אז הוא צריך לממש אותה, ולכן הוא צריך לדאוג לעצמו להתכסות. עכשיו, אני מבין שזה נהיה להיט, כי מחיר הזהב עכשיו עלה למעלה $3,000. אנחנו צריכים להבין, וזה מחבר אותנו לפודקאסט אחר שדיברנו עליו, וזה חוסר הוודאות. כאשר יש חוסר ודאות, אנשים נאחזים בדברים יותר קונקרטיים. פיזיים. כן? כן. ולכן עלה מחיר הזהב. כן? זה אחד ההסברים. בדרך כלל מוצר, מחירו עולה, למה? כי יש ממנו פחות. או כי יש פתאום מחסור. עגבניות, מחיר העגבניות יכול לעלות כי היה קרה ופגע ביבול העגבניות. אז יש פחות עגבניות בשוק, המחיר שלהם עולה. אבל זהב לא קרה לו שום דבר, כן? אז המחיר שלו עולה כי הביקוש עלה. למה עולה ביקוש? אנשים מנסים להתגונן מפני חוסר הוודאות שלהם. אוקיי. למה, אני מאוד אוהבת את תכשיטי זהב וכולי, אבל למה דווקא זהב? למה לא כסף? למה לא יהלומים? למה לא כל דבר אחר? כן, זו שאלה טובה, אבל לזהב עוד לא מצאו תחליף. כן? כסף בהיסטוריה הרחוקה, כן, כסף היה שווה לפעמים יותר מזהב. מעניין. מאוד, אבל אנחנו חוזרים אלפי שנים. כן, אבל הזהב זה המתכת היקרה ביותר. יש מתכות יותר יקרות, אבל אני לא מתאר לעצמי שאפשר להשיג אותם בשוק. הזהב יחסית קל למצוא. נכון. והוא עדיין מאוד מבוקש, כי אין לו באמת איזשהו תחליף. יהלומים זה ענף שפעם באמת גם כן. כן, השקיעו ביהלומים? מעניין. כן, אבל זה מאבד, כי אנחנו מדברים על יהלומים מלאכותיים. איבד מזוהרו. הבנתי. הזהב עדיין מנצנץ. אתה יודע שכשהיה את המשבר הכלכלי ביוון, אתה זוכר אותו? כן. אז אנשים המירו את היורו שלהם לתיקי בירקין. אתה מדבר שוב על חוסר ודאות כלכלית. אנשים לא ידעו מה הולך להיות עם היורו. אולי תיתן רגע טיפה איזה רקע על המשבר הזה שהיה ביוון. המשבר שהיה בים זה סיפור קצת יותר מורכב. זה נבע באמת מאגרות חוב של הממשלה היוונית, שהייתה חלק מהשוק המשותף, אבל ניכנס לזה בהזדמנות אחרת. אוקיי, אבל זה גם תקופה של חוסר ודאות. חוסר ודאות, מה שאת מספרת, אני לא ידעתי, אז מאוד מאוד מעניין. כן. אנשים חיפשו מפלט בתיקי בירקין. בדיוק, כמו להחביא כסף מתחת לבלטות. כן, ואני מתאר לעצמי גם בזהב. יכול להיות, אבל זה לא קיבל את הכותרות שתיקי בירקין קיבלו. שאגב, גם המלאי שלהם מצומצם מאוד מאוד. זה מה שנותן לזה ערך. כן. תיקי בירקין, למי שלא מכיר, אני לא יכולה פשוט להיכנס לחנות הרמס ולהגיד, תביאו לי תיק בירקין. יש מלאי מאוד מצומצם. אני צריכה להוכיח את נאמנותי למותג במשך תקופה מסוימת, עם רכישות בסכום מסוים, ורק אז אני יכולה לקבל הזמנה, שיכולה גם לקחת כמה שנים, לבוא ולרכוש תיק בירקין, ואני לא יכולה גם לבחור את הצבע. יביאו לי 2 דגמים, אני יכולה לבחור אחד מהם, וזה הכל.
אז... עולם מאוד מעניין, אבל השתכנעתי שאני לא הולך לקנות. האמת שהרמס, דרך אגב, אני לא יודעת מתי נפרסם את הפרק, אבל לפחות השבוע בסוף אפריל, בדיוק התפרסם שהשווי, תמיד LVMH, שזה התאגיד שמחזיק בלואי ויטון, ומועט טנסי, ודיור, וכל מיני בתי אופנה ויוקרה כאלה ואחרים, מוביל בשווי שלו, והשבוע בדיוק התפרסם שהרמס עקפו אותו בשווי של 220 מיליארד יורו, וזה מדהים, כי LVMH בנו את כל היכולת הכלכלית שלהם על פורטפוליו ענק של מותגים, והרמס זה מותג עם, כאילו זה מותג אחד, אין פה עוד חברות, וזה מותג של כמעט מוצר אחד. יש לה תיק בירקין, תיק קלי, אף אחד לא קונה את הבגדים של הרמס, אז זה די מעניין. מאוד. כן. אוקיי. ועכשיו יש לי עוד שאלה חזרה דווקא לזהב. אם אני רוצה למכור את הזהב, דיברנו על נזילות, אם אני עכשיו רוצה למכור נייר ערך, אני מתקשרת לברוקר, הוא מוכר, מחר כסף אצלי. אם יש לי זהב שקניתי מסוחר זהב, מה אני עושה איתו? הוא מאוחסן אצלי בבית? זה די נזיל. את יכולה לבחור לאחסן אותו בבית, אני מתאר לעצמי שתבחרי דרך אחרת, דרך כספת בבנק, או אולי אפילו להשאיר את זה אצלו, אבל שייתן לך קבלה על זה, שזה מוחסן אצלו. איך אני מוכרת את זה? הוא נזיל, הוא נזיל. מבחינה זו, אם דיברנו... אני מתקשרת לאותו סוחר או לסוחר אחר, ואומרת לו, אני רוצה למכור. תוך פרק זמן מאוד קצר הוא ימכור את זה. הזכרת שהוא שומר את הזהב אצלו ונותן לי פתק, וזה מזכיר לי משהו מאוד נחמד שאתה סיפרת לנו בתור ילדות, על איך בכלל התחילה הכלכלה בעולם. איך התחיל הכסף. איך התחיל הכסף, כן. הכסף, כן, את צודקת, הזיכרון שלך עובד טוב, נכון. הכסף בזמנו הרי לא היה ניירות, הכסף היה מתכות. זה בכלל התחיל מדברים אחרים, פעם אנשים החליפו מלח, חיטה. סחר חליפין. אם אתה הולך דוגמה שבטח אנשים קוראים בספרים, בבתי כלא, מה אמצעי חליפין? סיגריות. נכון. כן, אתה מחפש משהו שאתה רוצה למכור, אבל יש גם מישהו שרוצה לקנות. ואנשים באמת בהדרגה עברו למתכות. הם עברו למתכות כי מתכת יש לה כמה תכונות חשובות. אחת, שאני יכול לקחת מעט זהב ולקנות איתו הרבה. כי נגיד בוטנים, קחי בוטנים. בוטנים אף פעם לא היה אמצעי חליפין, כי כדי לקנות, נגיד, אני רוצה להחליף בוטנים בפרה, אני צריך לסחוב לי עליי לשוק המון שקים של בוטנים. אז זה אף פעם לא יתפתח לאמצעי חליפין. זהב, אני אביא חתיכה קטנה, אני יכול כבר לקנות איתה הרבה. הדבר השני, דיברת קודם על בלאי, אין בלאי. כן, המתכת נשארת מתכת, כן, היא גם אחידה. גם כשהיו אמצעי חליפין אחרים, נגיד אפילו חיטה. יש חיטה עם הרבה גרגירים, יש חיטה עם פחות גרגירים, אז זה לא היה יעיל ונכון להשתמש בה כאמצעי חליפין. מתכת, כן. והמתכות האלה שימשו כאמצעי חליפין, ואז אנשים לא רצו להסתובב עם הרבה זהב או מתכות בכיס, אז הם הפקידו את זה אצל מישהו, והוא נתן להם קבלה. הקבלה אז עכשיו, כשיש לי נייר קבלה, ואני רוצה לקנות משהו, יש לי שתי אופציות. אחת, אני הולך אל אותו אחד שהפקדתי אצלו את המתכת, את הזהב, ואומר לו, הנה קבלה, תחזיר לי את הזהב, ועם הזהב הזה אני הולך אלייך, רחלי, וקונה ממך משהו. אבל יש עוד אפשרות, שאני לוקח את הנייר הזה ואומר לך, רחלי, את רואה, יש כאן קבלה שמי שבא איתה אל אותו אחד שהפקדתי אצלו, יכול לקבל כך וכך גרם זהב, אז במקום שאני אלך אליו, והוא ייתן לי זהב, אני אתן לך זהב, את תלכי ותשימי אותו אצלו, קחי את הקבלה אצלך, ואז הנייר הזה מתחיל להיות כסף. אבל מאחוריו יש כיסוי מלא בזהב. ואז באיזה שלב אנחנו פתאום מבינים שאנשים אף פעם מחליפים ביניהם את הניירות, ואף פעם הם לא טורחים ללכת אל אותו אחד שהפקדנו אצלו את הכסף, ולקחת את המתכת. וכך לאט לאט אנחנו עוברים לאמצעי חליפין של ניירות, והמדינות שבאמת החזיקו מלאי של
זהב או קשף כדי לחסות את ניירות השטרות, כן, שהם הנפיקו, אומרות, רגע, אנחנו כבר לא צריכות להחזיק, ואנחנו יורדות מזה. אנחנו מתחייבות. כן, כן. זה נקרא בסיס הזהב, זה היה נכון עד שנות ה-30 של המאה הקודמת, בהדרגה ירדו מזה. יש את הסצנה המפורסמת במרי פופינס, שהילד בעצם בא ומבקש כמו את הזהב, כאילו הוא אומר, תחזירו לי את הדולר שלי, ואז כולם רוצים את הכסף שלהם, אין באמת להחזיר לכולם. פה את מגיעה לסוגיה אחרת, שאולי שווה לדבר עליה באיזה פודקאסט אחר, מה שנקרא run on the banks, שזה הריצה על הבנקים. את מזכירה סצנה מאוד מאוד מפורסמת, לפחות מי שמלמד מקרו, כן, אני תמיד מזכיר את הסצנה הזו לסטודנטים שלי. מה קרה אצל אותו אחד? אותו אחד, אבא שלו לימד אותו להפקיד כסף בבנק. אז הוא בא יום אחד ואמר, אני רוצה את המטבע שלי. ואז אמרו לו, מה פתאום? כן. וסגרו את הדלפק, ואז כל האנשים אמרו, לא נותנים לנו חזרה את הכסף? אנחנו גם מפחדים, גם לנו לא ייתנו. והם רצו אל הבנק, וכמובן שבבנק לא היה מספיק מזומנים כדי לתת לכולם, והבנק פשט את הרגל. אז זה סיפור מעניין בפני עצמו. אז חזרה לזהב, אם אתה אומר שזה עד כדי כך עתיק שסחרו במתכות בעצם ממתי שזה התחיל להיות ממוסד, אז היום סחר בזהב זה הצורה הכי ישנה בעצם של סחר שיש לנו בהיסטוריה. שעדיין בעצם נמצאת... אני חושב שאת צודקת. אנחנו מדברים על מאות שנים, אלפי שנים? זהב? כן. כן, גם אלפי שנים. וואו. כן. מדהים. גם למדינה יש זהב? המדינה גם מחזיקה בזהב? שאלה נהדרת. את יודעת מה, כשמדינת ישראל בשנות ה-50 המירה את הלירה הפלסטינאית בשטרות ישראלים. הייתה מפרסמת מדי שבוע, אני זוכר בעיתון, שטרי מקרקעין. כמה שטרי מקרקעין יש למדינת ישראל? כביכול שטרי המקרקעין האלה היו הכיסוי לשטרות שמדינת ישראל הנפיקה. לא זהב, אלא שטרי מקרקעין. מה זה שטרי מקרקעין? היית הולך לבנק ישראל ואומר, שמע, קח 10 לירות, תן לי קרקע, איפה, מה, חול, בצפון, בדרום, מה זה? אבל פסיכולוגית זה עזר באותה תקופה שאנשים רצו להאמין שיש משהו קונקרטי מאחורי הנייר הזה שהם מחליפים. הפרסום הזה ירד כמה שנים, אבל במסגרת, למדינה יש רזרבות. ובמסגרת ניהול הרזרבות, אני מתאר לעצמי שחלק מהרזרבות כוללות גם זהב, כמו מטבעות אחרות, דולרים, יורו, ין יפני, זה השקעות, כיצד לנהל את הפורטפוליו, את תיק הנכסים של מדינת ישראל, ומי שאחראי על זה, זה בנק ישראל. בארצות הברית מפורסם פורט נוקס. פורט נוקס זה המקום שבו ארצות הברית מאחסנת את הזהב שלה. אני מניחה שיש עליו שמירה די כבדה. יש עליו שמירה, יש סרטים כמובן, רוצים להיכנס לפורט נוקס. אבא, עם כל מה ששמעת על תיקי בירקין, השתכנעת לקנות לי אחד? אנחנו נחשוב על זה. אני הייתי שוקל את זה יותר ברצינות, אם לא היית מספרת לי שזה לוקח שנים עד שאת קבלי אותו. צריך להתחיל עכשיו. הבנתי. Better late than never. עכשיו לי חומר למחשבה. בסדר גמור. אבא, תודה רבה. בשמחה.